כדי להפריע למשחק ההתקפה. הנרי, שניים איתו, נימה לפולנד, מחזיר את זה להנרי, שמנסה להזיע, לא מצליח, לוקח את הריבאונד, פולנד צל ועבירה. שוב נהריה ביתרון 12, חוטפת כדור עכשיו, אלן מול גינה, אלן מאחורי הגב, איכשהו לפולנד, הוא לא התכוון, ממש לא, החיוך שלו אומר את זה, אבל נהריה במגרש, גם מסגר, גם מסתחזים, גם קוורטמן, קוורטרמן. פולנד? יותר מקו העונשין? יאל. זה לא הזריקה הכי יפה שראינו. כל כך שטוח, אבל היא נכנסת. זה מכוח האינרציה. עדיין נסטרנקו יורד לספסל עם ארבע עבירות, מחליף אותו ננה פולנד. יבזורי, פנימה לפולנד, מיד תורם. יופי של תרגיל האוט. ועם כל המומנטום שהיה להפועל תקציב. סיב, פנימה להנרי, מוציא את זה לקוורטרמן, נשגב מבקש, גינה כמעט חוטף, פולנד זה סוף השעון! יואו! נמצל חשוב! ומרגיע, אומר תרגיעו, חבר'ה. יופי אבזורי, יאללה הגנה נהריה. מגיע ל-0 ב-10 מהשדה, למזלו אלן על הריבאונד, יבזורי לננה פאולנד, איזה כדור של יבזורי, וננה פאולנד סוף סוף גם הוא עם נקודות ראשונות, חרש של טוקוטו, פאולנד מתערב ולוקח אותו. תחתית, שוב פאולנד, ונהריה שוב יתרון עם 4 נקודות של הסנטר שלה, הסנטר הצעיר. נשגב, הטייה, קופץ, לא בכיוון. יש ריבאונד? ויש דאר! נדר, פולנד! הנרי? פולנד, עם זל, זה עבירה.